שלום לכולם וברוכים היום ל-Five Nights at Angry Birds, הלילה הראשון שלי. יאללה, בואו נתחיל. פליי, נייט 1, יופי. או, דלתות, ויש לי מה... יותר הגיוני. אוי, הפיירט קור. רד. אוו, it's too fine, או, איזה יפה. אוי, AM 6. טוב, אז כן חברים, כך נגמר הלילה, ועוד מעט זה יעדכן את עצמו, לייק, סאבסקרייב, ויאללה ביי. ביי.